ידוע פעם אחת הגיע איזה בחור שהיווה לרבי בריסק. בוא לו כבוד הרב, זה היה ערב יום כיפר. כבוד הרב, אני בבעיה, אנחנו בצרות. בוא לו ווסנטרסט, מאסטר גריס, בוא לו כבוד הרב, טרכטן שפיץ, בלגן שלם, מה קרה? בוא לו הרב, קיבלתי צו גיוס. קיבלתי צו גיוס, אני בבעיה גדולה. יצאו רבו ישראל, מה עושים? בעיה גדולה. אמר לו הרב בריסק, תביא לי את זה, ראה את הצו גיוס, מסתכל. בוא לו בעזרת השם יתברך, היום! ביום הזה ממש, כן, כמו שאמר רב עופר הלוי, ביום הזה ממש, אני כבר לא עצוב כל כך, כי יהיה לך בסייעתא דשמיא פטור. טוב? יפה מאוד. אמר לו, ערב יום כיפר, מה פטור? איזה פטור יש ערב יום כיפר? מי עובד? מי עובד ערב יום כיפר? אבל, הוא אמר כנראה זה משהו על פי הסוד, על פי הקבולה. טוב, רבותיי, שימו לב טוב. הרבי בריסק מסה, רצה להשיג פטור ליהודי הזה. אמר לו, היום יהיה לך פטור. לפני כל נדרה אתה תקבל את הפטור. אמר לו, איזה פטור, איזה בדיחות. חמודי, זה באמת יפה, אבל... אמר לו, אל תדאג, יש שבועות. לך, תנוח, לך אכול בשמחה לחמך, הכל יהיה בסדר, אל תדאג. יהיה שבועות, תאכל. וואי ורבותיי, תשמעו טוב. הוא הלך, הרבי בריסק מתקשר לאן? ועד הישיבות. ועד הישיבות. טטלבוים אז היה? טננבוים. אני חייב לו הכרת הטוב, הוא עזר לי מאוד הטננבוים הזה. אני שייחסתי לישיבה בגיל 17 בערך, כבר עשו לי צו גיוס. ולא ידעתי בכלל מה זה הדבר הזה, לא ידעתי כאילו... ופתאום אמרו, שלחו לי מכתב, שעוד שבועיים אני מתגייס. בקיצור, טטלבוים הזה עשה שם קומבינה, רשם אותי על שם מישהו אחר, בקיצור, הוא נפטר, אין בעיה, כן, כשצריך לחפש אותו בעולם העליון. בקיצור, הוא הציג את זה, חייב לו הכרת הטוב. בקיצור, רבו ישראל. אז הוא התקשר, הרבי בריסק, הוא היה מבוגר, התקשר אליו, התקשר, עכשיו מי עונה? ערב יום כיפר, מי במשרד? הרבי בריסק מצלצל לבד הישיבות. צלצל, בטלפונים של פעם, אתם יודעים, הטלטלים האלה, מתחיל את הטלפון של פעם, הטלטלים, ישנים כאלה, היה, עם העיגול, זוכרים? שזה, תמיד אנשים מתבלבלים. עד שאתה מודיע שמישהו חולה, הוא כבר נפטר, אתה יודע, רק אתה לא מצליח לדעת, שם ישמעו. טוב, פתאום אחרי זה 15 צלצולים של טוט, טוט. פתאום הוא אומר, יואו! הוא אומר, או, שולי מלאכים, אין שום קבלת קהל היום, בטעות הגעתי לכאן, היה חסר לי משהו במשרד. היה חסר לו משהו, כנראה, חסר לו איזה תבלין שהוא אוכל איתם, אז אני הלך למשרד, אז אני הלך להביא, אין שום קבלת קהל, התקשר לך, יום כיפר, גמחתי מטעיבה. הוא אומר, רגע, מדבר רבי בריסק. רבי בריסק, הברויה, יא צ'יצ'ו, יא רני, יא שאו, יא צ'פלקה, יא דרבקה, יא חלאו לו, רגע, מה זכיתי? אמר לו, תשמע חביבי, אני הרבי בריסק. יש בחור זונדר זוכמר. קיבל צו גיוס. היום! אני רוצה שהוא היום יקבל צו פטור. אמר לו, רבנו בשמחה, שמחה גדילה, אבל אתה יודע, רבנו זה ערב יום כיפר, באמת. אמר לו, אני לא יודע כלום. אני יודע שהיום הוא צריך פטור. אמר לו, אתה עושה את זה. היום! אמר לו הרב, אבל כולם זכורים, איך אני אדבר בזה? אמר לו, אתה לא רוצה? תגיד שאתה לא רוצה! אומר, אני רוצה, לא יכול, אתה לא רוצה, טוב, אם אתה לא רוצה, זה משהו אחר, זכות הביטול תורה הזה, וזכות הזה, תגן בעדך, שיהיה לך גמר חתימה טובה, כי הוא גמר חתימה טובה, וניתק. הוא נלחץ, אתם יודעים, אשכנזים בדרך כלל לא פוחדים מקפדות דברים כאלה. כי שלפחות מקפדות צריך לב ודברים כאלה, כן? עכשיו יש להם לב, פשוט זה בצד, הם לא משתמשים בו הרבה, כן? אבל יש דברים, אם זה הרבי בריסק, גם אשכנזי נלחץ, גם אשכנזי, סיפרתי לכם ביומקי באלול גם, שהסיבור הספרדי נלחץ, אומרים, רבו ישראל, יש גזירה קשה, שנה קשה, רחמון אין אצלנו, כל הספרדים, מלך מים, מלך מים, באשכנזרים נדבך באמת היה על הפנים שלו, מקווה שיהיה יותר טוב שנה הבאה, יהיה בסדר, בקיצור, טוב, בקיצור, שבוע טוב, אז הוא נלחץ, הוא אומר, תשמע, לא בא לי להיכנס עם קפדה של הרבי בריסק ליום כיפר, כן? אז עד שאני אומר, שמע, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? מי עובד? מי שמכיר את ה... בדרך כלל, כל הטלפונים של רשויות, תמיד אתה עונה, ותמיד אתה מתקשר לא בקבלת קהל. משרדנו עובד בימים א' עד ה', בין השעות 9:00 ל-9:15 בלבד. תמיד זה ככה, אתה לא יכול... בקיצור, תשמעו טוב.
הוא אמר, רגע, רגע, שתהיה עכשיו, אבל הרבי בריס התקשר אליי, הוא תפס אותי. מה צריכים איתנו? שטדלץ, אני שלי יעשה, ונמשיך הלאה, אני שלי יעשה, ונראה מה יאללה. הוא מתקשר לבקו. תות, תות. מי ענה? היה איזה חייל אחד, שהמפקד השאיר אותו בעונש, בחג שישאר בבסיס. מה שימום, הוא ענה לטלפונים. אומר, כן, שלום, סתם אני משועמם, סתם אני הייתי לשמוע אנשים. אני פה לבד, אני בדד. הלך וכל זה, מה אתה כמה משפטים הזוהר, בריצור, על פי הסוף, והתחיל, אני פה לבד, וכולי, אני לבד, ומשעמם לי כאן. אמר לו, רגע, רגע, סתום, סתום, תפר, שתראה, סתום, תפר, רגע, סתום, יא טמבל, סתום, סתום, מפגר, סתום, רגע, סתום, טמבל, בעונש, לא עושה, רגע, שאתה מפגר, אתה ככה. בוא תשמע טוב, אני שליח של הבריסקרוף, אני קוראים את ירם טרטלבוים, שליח של הרב מבריסק, שכן של בוקסנבוים, אח של טריכסנבוים, נין ונסר של קירשנבוים, ותזהר חביבי, כי אני שליח של הרב מבריסק. אתה צריך לטפל בזונדר זוכמר מהר, אל תשכח, טרטלבוים, שכן של בוקסנבוים, נין של קירשנבוים, אח של אקסנבוים. אמר לו, הלו, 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 איך אמרת, אקסנבוים, בוים, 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 הלו. תשמע, אני לא חבר שלך, אני, וגם אם אתה רוצה לעזור לך, אני גם לא יכול לעזור לך. אמר לו, אתה לא רוצה? תגיד שאתה לא רוצה. אומר לו, מה לא רוצה? אני רוצה, אני רוצה, לא יכול. אתה לא רוצה, תגיד שאתה לא רוצה. אל תשכח, טאטל בוים, בוקסר בוים, קירשן בוים, תקבל בוקסר בוים בפנים, חביבי. שהרב מבריסק יבוא לך בחלום עם כפכפים, חביבי, אל תדאג, חכה. עם קרוקס, עם קיפר. כל טוב, גמחתי מתים, שיגמר לך פנים, מטומטם, בום, סגר. כמובן שאני עושה את זה עם פירוש פרדסקת. ההוא סגר, אתם יודעים, חילונים, יש להם את הקטע, החילונים פוחדים. יואו. שנייה, חבר'ה, עוד לא התחלתי, מה אתם יודעים, שנייה, רגע, שנייה, סופר לכם משהו. יש את החילונים האלה, שבאים להם לפעמים אחרי הצעות, הרב, אתה מבין בחלומות? אני אומר להם, לא, אני חייב לספר לך חלום שחלמתי. אני אומר, לא מבין. אני חייב לספר לך חלום שחלמתי. אני ישן, ראיתי פתאום נשר כזה גדול בחלון. זה אומר מה שאומרים, כן, זרוק את הבקבוק של הבירה שחורה, צדיק. ישבתי שם על הבקבוקים. אז כן. זה נשר גדול. דרך אגב, זה עכשיו המצאתי, כן, זה לא... אי אפשר להכין כאלה שטויות. תגיד, זה רב שלנו. יש לי כל מיני חלומות, הוא חלם, שרודפים אחריו. קיצור, חבל על הזמן. בקיצור, חלומות, חלומות. אז החילוני נלחץ, שמע, בוקסנבוים, טרכסנבוים, קירשנבוים, בריסק, זה שמות מפחידים, אנחנו זורמים, כן? אבל זה מפחיד, זה מפחיד. ראית פעם חילוני בא לדי של חסידים? אנחנו מסתכל ככה. הוא באלה עם הפרנצ'ס לא נופל. מה קורה פה? זה ככה חילוני. חבל על הזמן. שימו לב טוב. רבותיי, כשהייתי בישיבה, היה לנו טבח, שהוא גם האיש תחזוקה ונפטר. עליו השלום נפטר, הוא היה עושה חביתות עם מלא שמן, היה לי רם אחד מצחיק, הוא אומר, חביתות שלו זה בורא פרי עץ עם הניגרון, משהו מפריד. כשהוא נפטר, הוא אמר, חביתותיו דובבות בקבר, כן? ואז הביאו פרסי אחד להחליף אותו, פרסי, עתיק יומין, מה זה פרסי? כאילו נחת מפרס לישיבה. נפל מפרס, בום, המטוס בדרות. המטוס נתקע באיזה עמוד חשמל ונפל פרסי רב. פרסי של פרסי, צדיק, טוב. ואז הוא נכנס לתקן איזה מזגן שם בישיבה והיה שטייגן סדר א', ראשי ואומר לו, נו, נו. תרשיבי, אתם לא מדברים, נו, נו. הוא עושה לו ככה. הוא מבין מה הוא רוצה. הוא נוער בישיבה. הוא אומר, באמת יפה, אבל כמותניו סליחה, למה הם סועקים? לא יפה, למה סועקים? לא יפה. איך תסביר לזה, שטייגן? שטייגן מיקונה, מה זה שטייגן? מה זה שטייגן? כאילו, כאילו, כבר הזמן. טוב, תגיד צורה הלאה, תמשיך הלאה. טוב, שימו לב, שימו לב טוב. אז החילוני הזה נכנס ללחץ, אומר, שמע, מפחיד, קירשנבוים, בוקסנבוים, טריכסנבוים, אקסלבוים, טאטלבוים, בריסק, שמע, מפחיד. אז הוא לחץ, אמר, רגע, רגע, שנייה, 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 לא בא לי ככה להיכנס ליום כיפור. מה הוא עשה? הוא התקשר אליי והגיע אליי. מה אני צריך לעשות? אני גם מתקשר.
קופייסט, תשבו טוב. הוא מתקשר למי? למפקד שלו. עכשיו, אתם יודעים, זה מתקשר למפקד באמצע הזה, כשהוא לא בתפקיד, זה אומר לי, ואבוי, מה, הוא חבר שלך? יש לו חי בקדוש על הפרשה. אל נתהי בריבה בינים ובינך ובין רואי ובין רואיך, כי אנשים אחים אנחנו. הוא חי בקדוש של השנה נסתרת. מה, ואם לא היינו אחים, צריכים לריב? אמרו חיים הקדוש, יש הרבה אנשים שיש להם במשפחה צדיקים גדולים, אבל הם מרגישים איתם סחבק. ולכן, יאללה, בסדר, הוא צדיק. אם הוא לא היה אחיך, היית משקשק ממנו. אם הוא לא היה קרוב משמע, היית משקשק. אמרו לאברהם, אל נתהי מריבה ביני וביניך ובין רואי ובין רואי, כי אנשים אחים אנחנו, בגלל שאנחנו אחים. הרי אם היית מישהו אחר, היית רואה את באברהם אבינו, מה, בגלל שאני חבר שלך, אתה לא רואה? הסחבק הזה פתח את העניינים. מה אתה הגיע? כי זה ממשיך בגרסה, כי אנשים אחים אנחנו. תגור. עד כאן. אור חיים הקדוש. כאילו, אני הסמדתי אותו, כאילו, יותר פתוח, אבל זה אור חיים הקדוש. טוב, שימו לב טוב. מה עליי לעשות? כמו שהוא תפס אותי הבוים הזה, מקסם בוים, איך שלא קוראים לו שם. אז הוא מתקשר למפקד. ואז הוא אומר, המפקד? כן. מי זה? חייל? חייל, אני מקווה שיש לך סיבה טובה. יש להם איזה עניין בשקע, אבל מקווה שיש לך סיבה טובה להתקשר למפקד טירון. טוב, אומר לו המפקד, תוריד את הגאווה שלך. אומר חייל, דבר יפה. אומר לו המפקד, תשמע טוב, תשמע טוב, אני שליח. של הרב טטלבוים, שכן של בוקסנבוים, אח של קירשנבוים, של אקסנבוים, שקיבל בוקס מבוקסנבוים, ושליחים של הרב מבריסק, שכנים של בוזגלו על טבח. אמר לו חייל, אם אני לא אותך, אתה תקבל מן כזה בוקסנבוים. האף שלך יעוף, רביבי. אמר לו, מפקד, אתה לא מפחיד אותי, שהרב מבריסק יבוא לך בחלום, עם קרוקס של יום כיפור, שיהיה לך גמח חתימה טובה. שתחנק, אלוקים יחנוקך בני. יש בחור זונדל זוכמיר, צריך להשתחרר מהצבא, שמעת אותי על ידי מפקד? או שאני אתקשר לטטלבוים בבוקסר במקישר בו ותחתו מהם ובוזגלו. אבל לא, אל תביא את בוזגלו. לא, פשוט אין לנו מקום. הם שמחים מאוד, אבל אין מקום. טוב. המפקד שעה לפני הצום אומר ריבונו של עולם, מה אני יכול לעשות? אני גם לא בתפקיד. ואז המפקד אומר לו, תשמע, חתיכת טירון טיפש, חצוף, אספנים יפכו שפן שלולית, ניילון בלי סנדוויץ', מגבון שנקרא מקווה בלי קסקסי, גם אם הייתי... מה קורה לי היום? זה לא בסדר. לא, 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 חבר'ה, אתה שיהיה, בואי לרגע להתמודד עם עצמי רגע, סליחה. גם אם הייתי רוצה, הכל סגור, אני גם לא יכול לעשות זום עכשיו, טירון. אמר לו החייל, אתה לא רוצה! תגיד שאתה לא רוצה, אמר לו חתיכת טירון, אני רוצה, משוגע! טוב, כן, טוב, טוב. אמרו לו, אתה לא רוצה? אני אגיד שאתה לא רוצה. נדאג! והאישור הגיע לרב מבריסק, שעה לפני כל נדרי. והרב מבריסק עלה עם האישור הזה לכל נדרי, ואמר, רבו ישראל, אין לא יכול, יש לא רוצה. ופיתחת למוסריי, אין דבר כזה לא יכול, יש לא רוצה, אני תכף אסביר בעזרת השם בהמשך השיעור איך עושים את זה, כי זה לא חוכמה להגיד סיסמאות, זה יבוא, זה נשמע כאילו עכשיו אני אומר פה איזה חקירה, איזה קיצור יסוד, יוצא את פיתחת למוסריי, עם הידיים זה יפה מאוד, עם הפרצוף, כאילו, אה, זה חבל הזמן, ואז שואלים את מה רב דיבר, פיתחת למוסריי, מה, לצאת מהמסגרת, כאילו, לטובה, כאילו, הכוונה להתפתח יותר, נו, ומה, כאן, איך מה עושים? מה עושים? אז אני פה, בשביל זה אנחנו פה, יש לנו עד רבע לאחד בעזרת